למבנה הזה בלב שכונת שייח' ג'ראח בבירה, כנראה לא הייתם מקדישים תשומת לב מיוחדת. אבל הוא, בדומה למבנים אחרים בעיר, עוצר בתוכו סיפור היסטורי כזה ששוזר יחד את העבר של ירושלים, סעודיה וישראל, ואולי גם את ההווה והעתיד של שלושתן. קייס, אנחנו עומדים פה מאחורינו, המבנה ההיסטורי של הקונסוליה הסעודית בירושלים. ממש נציגות סעודית שהייתה כאן בשייח' ג'ראח בירושלים. היינו אמורים לצלם כאן כתבה, אבל אז המלחמה פרצה והחזירה את הכל אחורה. לפני כן היו ממש פלירטוטים בין המדינות. הנה, אפילו ביבי דיבר על זה באום, הראה איך המזרח התיכון החדש הזה אמור להיראות. I believe that we are at the cusp of an even more dramatic breakthrough. An historic peace between Israel and Saudi Arabia. Now look at what happens when we make peace between Saudi Arabia and Israel. The whole Middle East changes. כן, רואי, ותראה, זה לא רק מהצד של ישראל. הפלירטות הזה היה גם מהצד הסעודי. היום קשה לדמיין את זה ברקע המלחמה בעזה. ואני רוצה להחזיר אותך ואת מי שצופה בנו, זה מה שאמר בן סלמן, יורש היצר הסעודי, מי שמנהל את הממלכה, אותו רעיון, הוא שיגידו היסטורי, לרשת פוקס האמריקנית. For us, the Palestinian issue is very important. We need to solve that part, and we have a good negotiation to continue. Till now, we gotta see where it will go. We hope that it will reach a place that it will ease the life of the Palestinians and get Israel back as a player in the Middle East. So you think, if you were to characterize it, are you close? Every day we get closer. באותם ימים של התקרבות חסרת תקדים בין סעודיה לישראל, הסעודים הרגישו שהם צריכים לתת משהו גם לפלסטינים, שסוגייתם נדחקה עוד ועוד הצידה מאז הסכמי אברהם, והחליטו לשלוח לראשונה אי פעם שגריר שאינו תושב לרשות הפלסטינית. סעיד ופחור אני אקום פי בלדי פלסטין ועצמתה אינשאללה القدس الشرقية المرة القادمة אינשאללה والمرات القادمة נוח סוויה אינשאללה للقدس. בהתבטאויותיו בביקור הראשון שלו כאן באזור, דאג השגריר לשמר את העמדה הסעודית בעניין פתרון שתי המדינות, וגם קיים שיח סביב נציגות קבע סעודית שכבר הייתה קיימת בעבר בירושלים, המבנה ההיסטורי הזה בשייח' ג'ראח, שכיום משמש בית ספר של עיריית ירושלים. שוקרן, שוקרן. אינשאללה, קל לה קונסוליה, חי שייח' ג'ראח. אינשאללה, כל שיהיה שם. אבל כל השיח חסר התקדים הזה התפוצץ ונשאר מאחור בשבעה באוקטובר, כשפלשו מחבלי חמאס אל ישראל, בין השאר בכוונה לסכל את המהלך הנרקם בין סעודיה לישראל בתיווך אמריקני. שעבנה الفلسطيني ומקاومتنا وفي مقدمتها حماس مع كل فصائل المقاومه بالتاكيد ان واقع بهذا الشكل لا يمكن ان تجابه بالطريقه الاعتياديه وبالوسائل الكلاسيكيه وبالمقاومه الدفاعيه فكان طوفان الاقصى ואכן חמאס בזוועות שביצע הצליח לסכל את מהלך העמקת שילובה של ישראל באזור, להחזיר את הסוגיה הפלסטינית לקדמת הבמה העולמית, והפך את האפשרות לשוב ולהתקרב להסכם היסטורי בין ישראל לסעודיה לקשה במיוחד, כפי שהסביר בשיחה איתנו מריאד הפרשן האסטרטגי חסן השערי. בית המקדס בממלכה הערב הסעודיה ולשני מיליאר חול העולם יוהמה דלק, ולכן אן תקום עלאקת بناء علاقات بين الرياض وتل أبيب خارج وجود مسار حقيقي لحل الدولتين في فلسطين أعتقد أنه هذا لن يحدث. במקביל, החלו באחרונה האמריקנים והסעודים להאיץ בנתיב משלהם, דוחקים בישראל להצטרף, אבל לא בלי מחיר. The Saudis have been very clear that would require calm in Gaza and it would require a credible pathway to a Palestinian state, and it may well be, as you said, that in this moment Israel is not able or willing to proceed down that pathway. ואכן בנתיב שבו שוקלים האמריקנים והסעודים להתקדם, ישראל לא מוכנה כעת ללכת. אני מבקש להעביר, אני לא מוכן להיכנע ולהתקפל. אני לא מוכן לסיים את המלחמה לפני השלמת כל יעדיה.
אין תחליף לניצחון המוחלט. ואכן המלחמה בינתיים נמשכת בכמה חזיתות. אותו מבנה היסטורי שבו שכנה הנציגות הסעודית נמצא במשהו היום ליבה של חזית שהיה חשש שתתפתח בימיה הראשונים של המלחמה, מזרח ירושלים. שם שמענו בשבוע החולף האשמות קשות כלפי מדינות ערב על רקע המלחמה. פיחי בתאמל מן הדואל הערבי? טוב, פיחי בתאמל מן הדואל הערבי. الدول العربية حتى في منها مشاركة مع إسرائيل في الإبادة والمجازر في غزة. هذا واقع احنا حاسينه وشايفينه ولامسينه. לביקורת מן הסוג הזה מצד ערביי ירושלים בכיוון מדינות ערב וסעודיה התייחס בשיחה איתנו הפרשן הסעודי חסן שערי. مع الأسف تأتينا الطعنات من بعض الإخواننا في فلسطين ومن يتعمد الإساءة للمملكة العربية السعودية كائن من كان فلسطيني غير فلسطيني نقول له اخسأ فلن تعد قدرك لديها مصالح كبرى لا تنظر إلى مثل هذه السقط من الكلام أو من البشر. עוד בשער שכם השמיעו באוזנינו בני הדור הצעיר אמירות קשות מסוג אחר בעניין הזוועות שביצע חמאס בשבעה באוקטובר. איזה מחרר פלסטין, מה אתה נכדין ארדו? يعني اعمال حماس ابو اكتوبر ماشي من ناحيتك انت؟ اه انا ماشي من ناحيتي. راح يكون بالمستقبل زي ما انت شايف الوضع. والله ما بعرف لله. حرب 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 نضلنا في الحرب لحد امتى؟ لحد ايش؟ نموت يمكن نحاد نموت. ما فيش سلام مع الشعب الاسرائيلي؟ فيش. ما لهمش حق يسكنوا في هاي الارض؟ ما لهمش حق. لا ليش؟ هاي الارض يعني اهل القدس لنا مقدسه لنا والاقصى هاي اللي ضلها لنا ومحرره. היה גם מי שלא תמך באופן מובהק במעשי חמאס ואף גינה אותם, אבל בפנינו גם גילו הבנה לפעולות שביצע ארגון הטרור. العملية اللي عملتها حماس يعني مش قد الاعمال اللي عملتها اسرائيل بشعب فلسطين بالفلسطيني. ايش عملت بسيسة؟ قتلت 1000 مواطن يهودي. اسرائيل قتلت الوف من المواطنين الفلسطينيين. الانسان المقدسي ما بيقدر يندد وما بيقدر يفرح وما بنقدر نندد. ليش؟ لأنه إنسان مظلوم وطالب بحقوقه على مدى سنوات وإنت ما أعطيته، ما خليت قدامه أي مجال إلا طريق العنف. نرمو لها يخصيم من سعودية وهجاءة של נציגות רשמית של المملكة لخان נראים כעת רחוקים, רחוקים מאוד. בריאד, בוושינגטון וגם במזרח ירושלים מסכימים שמהלך כזה חייב לעבור דרך התקדמות בסוגיה הפלסטינית. בירושלים היא נגד, לא מוכנים לתנאי הזה, ונראה שבכלל מביטים אל הנתיב ההפוך של העמקת הלחימה בחזיתות השונות. حماس فكرة، حماس جزء من الشعب، حماس هذا، أنت ما بتقدر تقضي على فكرة أو على جزء، حتى لو صار تطبيع زي ما صار مع الإمارات أو مع البحرين وهذا، كل هذا تطبيع صوري وكنا شفنا أن شعوب رافضة، ما بيصير إلا لما تعطي الشعب الفلسطيني حقوقه، ما أعطيت الشعب الفلسطيني كله في الهواء، ما بيصير.